ברוכים הבאים לפינה של אלעד ושנקל הדר, והיום אנחנו הולכים לדבר על סם חלבי. לא יודע אם יצא לכם לשמוע את השם הזה, אבל הסיפור פשוט עורר בי השראה, התרגשות ואפילו לחלוכית בזווית העין. אז לפני כמה שבועות סיירתי בדלית אל כרמל עם משפחתי, ואחד הדברים שעשינו שם זה שנכנסנו לגלריה לאומנות של אומן מאוד מוכר בשם סם חלבי. והסיפור מאוד מאוד ריגש אותי, כי הוא סיפר בעצם את מהלך חייו ואיך הוא הגיע בכלל להיות אומן ומה זה בכלל להיות אומן בעדה הדרוזית, ואיך בעצם כולם תקפו אותו ואמרו לו בוא תמצא בכלל איזה מקצוע רציני. הוא אומר גם ככה רוב המשפחות לא ממש תומכות באומנים ולעשות את מה שאתם רוצים, ועוד להיות גבר אומן ועוד בעדה הדרוזית, זה היה כאילו בושה של המשפחה. הוא אומר רק היה בן אדם אחד שתמך בי, והוא סיפר על אמא שלו, שאמא שלו פשוט תמכה בו. בהתחלה הוא הלך לעבוד באיזה חנות אומנות בחיפה, והוא פשוט היה מוכר את האומנות שלו אפילו לא בשמו, כי הוא גם היה ילד וגם לא רצו שהוא ידעו, הוא לא רצה שידעו כאילו שבכלל הוא עובד בתור אומן. והעבודות שלו פשוט התחילו להימחר עוד ועוד, ולאט לאט מה שקרה בסופו של דבר הוא הפך להיות אמן מוכר וידוע. ואחד הדברים שהוא כמו נרטיב כזה שהולך בכל הסיפור שלו, וזה מה שמדהים, זה כמה אמא שלו האמינה בו ותמכה בו לאורך כל הדרך, והסיעה אותו לחיפה והסיעה אותו לחוגים ועזרה לו לפתוח את המקום הראשון שלו. וכשכולם היו נגדו ואמרו לו שהוא הבושה של הכפר והבושה של הגברים, היא אמרה לו תקשיב, אל תקשיב להם, תעשה את מה שטוב לך. וזה פשוט מרגש לראות שבחיים האלה אתם לא יכולים לקבל הסכמה מכולם כשאתם עושים משהו, זה בלתי אפשרי. אנשים יש להם את המחסמים שלהם, את הרעיונות המקובעים שלהם, את מה שהם ניסו ולא הצליחו, את הכישלונות שלהם. אבל בסך הכל אנחנו צריכים רק דבר אחד בחיים, מספיק שבן אדם אחד יאמין בנו וזה מספיק. וזה מה שהיה עם סם חלבי, מספיק שאמא שלו האמינה בו ותמכה בו, זה היה לו מספיק אנרגיה להרים אותו ולהושיט לו יד כשהיה לו קשה ולהרים אותו בחזרה. אז תמצאו בסביבה שלכם לא את האישור מכולם, ולא לחפש לרצות את כולם. זה בלתי אפשרי לנסות לעשות את כולם שמחים, ולא משנה באיזה תחום אתם, במשפחה, בחברים. אפילו אם אתם מנסים לקבוע זמן לצאת ביחד בערב, אין סיכוי שבין כל החברים שלכם וכולם רוצים לצאת, תהיו מסוגלים להסכים על שעה אחת שתהיה נוחה לכולם. כי פשוט אי אפשר לעשות את כולם מרוצים כל הזמן. ובחיים האלה, מה שאתם צריכים זה להבין שצריך בן אדם אחד וזה מספיק. שירצה שתצליחו ולהיות בסביבה שלו. ושימו לב, אני אתן לכם זווית נוספת לדבר הזה, תנסו להיות האנשים האלה, תראו מי בסביבה שלכם צריך את העזרה שלכם, צריך את התמיכה שלכם על כל בחירה שהוא עשה בחיים, ותהיו העוגן כמו שסם חלבי נעזר באמא שלו. ואתם, אני מבטיח לכם, עושים מצווה מאוד מאוד גדולה. כמובן אתם צריכים לעשות את זה באמת, לא בהתנדבות ולא בצביעות. ואני מציע לכם בחום גם למצוא מישהו אחד שמאמין בכם, כך אתם תצליחו הרבה יותר. אז אני מאחל לסם חלבי עוד המון המון בהצלחה. מהפינה של שנקל ואלעד הדר, נתראה בשיעור הבא. ביי ביי.